הרב יוני, איפה אתם? תמר שומעת, הפעם באמת פישם. אין עובדות שלא ולא חייב להפריד, פירות שמפוזרים. אתה עם רגל למעלה? אני? אתה כן, אני מדבר עליך. תוריד את הרגל. לא רגע, כריכות ברשות הרבים, מעות מפוזרים. תגיד לי, אתה רוצה שאני שלך יהיה אצלי? לא הבנתי. אתה בטלפון? אתה רוצה להתקשר להורים? סלام בבא, צריך להגיד לך משהו חשוב. לא זה בביס? כן, סלام. לא בא, סלام. לא. סלام. לא. לא. סלام. בואי. סלام, תקשיב. קיבלתי הודעה שאנחנו צריכים ללכת למשימת המקים של אבוי הראל. אתם? כן, אבוי הראל. עכשיו, בוא. נדבר אתם עכשיו בשיעור? עכשיו! טוב? יופי, בוא. שלום וברכה, מדבר יוני. כן, אמרה לי. רק שנייה, מחילה. כן, אני איתך. זה בקשר לג'קוזי שהזמנתי? כן, רחוב פיכמן. טוב, שנייה, אני חוזר אליך. יבוא. אנחנו צריכים ללכת למסיבת המקים של אבוי הראל. מתי? עכשיו! הוא משלם? כן! הוא משלם? אין בעיה, אני בא. בוא! יאללה, נו! Hold on to me, don't let me go. Who cares what they see? Who cares what they know? Your first name is free, last name is dumb, but you still believe in where we're from. Man's white flower, it's in every living thing. Mind, use your power, spirit, use your wings. אז איפה נשים בסוף? לאסוף את המורה הראל, נו. מה נסגר בסוף? איפה הוא עשה? צימר. איפה הוא מתחתן בכלל? בבית ספר, מה? איזה קמצן הוא. תראו, זה צימר יפה, יאללה. זה על חשבונך, נכון? חשבון הברון, הכל משולם, מזומן. הכל מזומן. שומעים חברים? רוצים לנהל הגג, הבנתי אחלה נוף. אחלה נוף? יאללה. טוב, נענה. No one knows how much I love you. No one knows how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's hard to bear. You give me היום אנחנו כאן במסיבת הרווקים של הראל עוקבי. מקום כאן נישואים. מה זה משנה? הראל היקר, תמשיך להיות כמו שאתה, מורה דגול, נאמן. תראה את המוח, זה מסיבה שלי. אתה רוצה סטירה הראל? לא צריך לריב. חברים יקרים, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהגעתם. תודה רב שרון, תודה רבה, מור דוידי, תודה רבה, יוני, לא כזה תודה רבה, טוב. אני רוצה שכולנו נקום. נרים לחיים, לערב שלא נשכח, חברים. לחיים! היי. כן. רבני, מה זה? די,
דוד לביא, תן לישון. מה הקשר בחוקים? אביוני, אבשרון! בוא. ישן הסלע. בוא, איפה מראל? מה זה? מה זה? גם יש פה כלב. היית אבשרון. הרב שרן, בוא. אתם רוצים מהחיים שלי. מה זה? תעזוק? תעזוק? איפה אתה מחפש את המפתחות? לא מבין פה, מה זה? לא, איזה הנהלה יש לי. מה זה? נו. תביא, נו. יופ. תגיד לי, מה זה הצמיד הזה? מה, היינו בבית חולים? אוי, זה תמיד של בית חולים. וואלה, מה הלך באמת אתמול? לא זוכר כלום. בית חולים, מה הקשר עכשיו? תגידו, מישהו זוכר מה היה אתמול? וואלה, אני לא זוכר. איפה אמור הראל? תקשר אליו. וואו, באמת איפה? שנייה רגע. יואו, רק זה חסר. די, עם החולות האלה. שלום. איפה אתה אמור הראל? מה? שתל, זה הטלפון שלי בכלל. טוב, שומעים, חיפשתי בכל הבית, בכל צימר, אין, הוא לא נמצא. אני הייתי בחצר, הוא גם לא שם. וואי. אם נלך לבית חולים, וואי, באנו אותו שם? אולי הוא שם. וואלה, עולה. זה הרמד היחידי. וואי, בואו. יבוא! דוקטור. אז אתם הפסיכופטים מאתמול. היינו פה אתמול? כן, אתם איפה המכוער שהיה פה? מכוער. הוא מדבר על הראל. נמוך, תימני, קרח. יש מצב. בואו, שבו. דוקטור, תקשיב, אנחנו לא זוכרים כלום מה היה אתמול. חבר שלנו נאבד, מה קרה פה? מה? אתה יכול לעזור לנו? רגע, תן לי לבדוק. טוב, סבר. לבריאות הרב יוני. לחיים. אוקיי. מסתבר שעשיתם אתמול בדיקות דם, ולפי התוצאות, מישהו סיים אתכם. רחמנה. וואו. דוקטור, אתה זוכר, אמרנו אולי איזה משהו, לאן אנחנו הולכים, מאיפה באנו, סממנים, משהו מזהה. כן. אמרתם אתמול שהלכתם לקזינו נראה לי וזכיתם בגדול. ג'קפוט! יאללה. עופו רגע המשרד. תודה רבה דוקטור. טוב, תקשיבו חבר'ה, חתונה היום ועוד לא מצאנו את הראל. טוב, תשמעו, צריך להתוודות. אתמול בלילה שמתי לכם סם הרדמה במשקה. אתה עשית מה? רחמנא לשזבן. מה נעשה? רציתי להיות מגניב. מה, דפיקות? יש מישהו בבגז! הראל! רחמנא ליצלן. מה קרה פה? עזוב, חייבים ללכת לקזינו. יאללה, בוא! מה קרה אבל? יאללה, כמה? לאן נוסעים? קזינו. הרב יוני, אתה אומר שתיתן את המכה, אה? ומה הקשר לקזינו? עליי. תן צריך לאור, אני אדוך עם הסתברות. בוא לפה. הבנתי, גנבתם כסף מהבוס שלנו, אה? מי זה הבוס שלכם? נאורי אברג'י. נאורי אברג'י. לכו תביאו את הבוס, לכו. זה נאורי אברג'י, אה? תוריד את הראש. לא בקזינו, נהלתי להתגלה שהיה בתוכה $20,000. אם אתם רוצים לראות את החבר שלכם שוב, תגיעו לפה בעוד שעה. הבנתם? זה הראל! בוא'נה, יש לך את הבושה לקנח את האף פה? לא. אתה לא יודע מי זה הבוס, אה? שב. אנחנו רוצים לראות שהוא חי. יש אישור בוס?
מה זה, הראל, גבעת? יאללה, ראיתם יותר מדי, יש לכם שעה להיות פה! הראל, נחזור! הלו? הלו? איפה אתם? אורן, אנחנו בקזינו, אני צריך שתעזור לי. טוב, אני אעזור לכם. מה אתה רואה בפלופ? יש בפלופ 3, קינג ואס. אוקיי, קינג אז 3. ומה יש לך? 7 ו2. וואלה, סמנתיים ביגל לא נכנס. קול. נו, אורן, זה התור שלי. 7 ו2? זה לא טוב! זה לא טוב! לפי ההסתברות של נוסחת ברנולי, אתה תפסיד, הסיכויים שלך שתצליח הם נמוכים מאוד. תצא מהר. מהר תצא. פולד. מה יש בפלופ? בפלופ 10, נס נכנס. צריך שתעזור לי. אוקיי, אני מבין. ומה יש לך? זוג אס. זוג אס? את הקוף שלי הייתי שם על זה. תיכנס, לא משנה הסתברות, תיכנס, all in, תיכנס. צ'ק. מה? צ'ק. בטוח אין איזה הסתברות, משהו? אין בעיה. אולי. קול. תלכות הקלפים. ניצחת, זכית, יש לך 4 אסים. מקווה מאוד שהכסף שלי פה, כי אם לא חבר שלכם מת. כתב כאן, שאיפה הראל? כתב את הכסף הזה. בוס, להביא להם? בוא. סע ציוני ארוסה. סוף. זה הגיוני שכל שנה חוטפים את הרב עמית. מה יש לך אחר כך? זה כולה סרט, אחי, שחרר. שוב פעם חוטפים את הרב עמית, זה כבר לא הגיוני. לא, זה לא הגיוני. סוף סוף אפשר לראות את ההכתרה. רגע, מה נעשים? מה נעשה? נעשה לבוא תמר, גידה שמפתים את החתונה. תמר שומעת? הרב יוני, איפה אתם? פעם באמת פישה, אנחנו לא מוצאים את הרב. אתם מה? אין, אני לא יכול יותר. הקלה פה, האורחים פה, אין, זהו, אני פורשת. עמית, מה אתה עושה פה בכלל? אני מכרתי אתמול דודי חומר, משהו מטורף, משהו מעיף אתכם לגג. לא. הגג! אין מה לעשות. תמר, הכל טוב, הסתדרנו, מצאנו את הראל! הנה הוא בא, מסתכל לך בעיניים, כמה דרך עברה, ואת עוד פה בינתיים, ואם לא רצה, תחסי אותו בין שני ידייך, הוא עייף מן המסע, וצמאו למים, הנה הוא בא, אז פתחי לו את הדלת, רפאי את פצעיו, הניחי לו לשבת, מסע כבד עליו, ולבד בדרך ללכת, והדרך מבלבלת, והלילות קשים. ומלאכים עולים, שומעים אותנו, צוחקים, בוכים, מה שאנחנו אחד לבד, בפה ליבנו עוצים אותה, הנה הוא בא. It's the dream. ליבך הוא יצא, תחסי אותו בין שני ידייך, הוא עייף מן המסע, וצמאו למים, הנה הוא בא. Hop in that window, I got places to go.
to see time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my